הנקודה היא להוציא את האומנות מהמוזיאונים שרק מתי מעט נכנסים אליהם, אל הרחוב, ולגרות אותם קצת, לעשות להם טיזינג. הנה, תראו איזה יופי זו אומנות. זה חגיגה אמיתית. משה וולך, עבודה שהיא בעצם מיצג בתנועה של שביל קליפות התפוזים, מתחיל במכללה, לאורך שוק הפשפשים, יפו העתיקה, לכיוון הנמל. אנחנו הולכים במדרכה בלבד. בימין ושמאל עושים כל אחד מה שהוא רואה לנכון. היא תיתן לנו את הסימן ואנחנו יוצאים. לי קוראים סמי בז'רנו, אני עסקתי באדריכלות נוף ועכשיו אני עוסק באומנות. המיזם הזה הוא חד פעמי, אני לא מכיר דבר כזה קודם, הוא יכול להיות חידוש מרענן בנוף האומנות בארץ, אני מאוד מקווה שזה יצליח ויבואו אחריו הרבה אחרים. פשוט מדהים, משהו, אומנות יוצאת מגדרה. יפה מאוד, יפה מאוד. את שמחה? בטח. כולנו בעד, אבל מה יש להפגין? אתה היית במוזיאון פעם אחרונה. אז הבאנו לך את המוזיאון החוצה. וואלה, אני בעד, תודה רבה לך. יאללה, תודה. מי זה בא? אומנות יוצאת מגדרה. זה מוזיאון מהלך? באמת? זה אומנות יוצאת מגדרה. מה זאת אומרת? במקום להיות בגלריות, אנחנו יוצאים החוצה, יכול להיכנס לאתר ולראות סרטון וידאו על אומנות יוצאת מגדרה. שמחתי. נא להוציא את כל האומנות לרחוב. כל הכבוד, ככה צריך. כן? רק אומנות. אומנות זה חשוב מאוד. אנחנו מוציאים את האומנות מחוץ לגלריה. הגענו עד לכאן. כיפה! שאין דבר כזה. אומנות תופסת גובה! יוצאת מגדרה. אומנות בכיף! אומנות ישראלית, זאת הגאווה שלנו. אומנות בורא עולם חדש. אומנות עולמות. אומנות זה אני.